צהריים טובים, אחר צהריים טובים לכולם. הנושא שלנו היום הוא טעימה מעולם הקניין הרוחני, טעימה פרקטית. נדבר גם על המעט, על הדברים התיאורטיים שבסיס הגנות של קניין רוחני, אבל המטרה זה שתחשפו, ואני אשאל את דעתכם גם במשך ההרצאה, לעולם המיוחד הזה, למקרים, למגוון התחומים והשאלות הקשות שהוא מעורר. ואני מניח שמרביתכם, או שעשה איזשהו קורס, או ששמע קצת על קניין הרוחני, אבל יש לנו לפניכם טבלה שמרכזת בצורה תמציתית את כל המארג המיוחד הזה. אתם סיימתם למעשה את החלק הראשון, יוצאים לעולם המעשי, ואתם אומרים, אנחנו כבר מכירים את עולם הקניין הרוחני, בא אליכם הלקוח, מקרה אמיתי, סודה סטרים, יוצאת בקמפיין הזה ושואלת את דעתכם. אתם כבר מלומדים, אתם עוברים אחד אחד בטבלה ואתם אומרים, רגע, פטנט, יש פה בעיה, אין פה שום פטנט של קוקה קולה. סליחה? לא פטנט, לא פטנט, מדגם, זה גם לא דומה בצורה, נכון? לקוקה קולה. מה עוד? סימני מסחר. יש משהו? צבעים. צבעים? זה לא סימן. בסדר, זה לא סימן מסחר. למה? אבל זה הכל ביחד. זאת אומרת, זה כל המרכיבים. זאת אומרת, קצת השימוש בצבעים של האדום והשחור, המילה שכתוב קולה, נכון? לא כתוב רגע, קולה, מה זה קולה? אתם יודעים? שם של, כן, זה קולה, זה לא קולה זה, לא, זה החומר. כן, פפסי קולה, קוקה קולה. קולה זה החומר, נכון? זה לא הסימן. זה אתם זוכרים. כן, אבל זה כמו שאומרים, אחד הסימנים הם די מזכירים, זה אחד מאותו תחום. את המדגמים, זכויות יוצרים, סימני מסחר, אמרתם ללקוח, אין בעיה. תשובה לא נכון. המחוקק הבין, ופה אנחנו מתחילים עם החלק היותר שמאלי של הטבלה, שמארג הדינים המסורתי, שטעון רישום, שכולנו מכירים, שההסדרים לגביו ברורים, הוא לא מספק. יש סליחה? גנבת העין, תעשיית עושר. נכון, אז באמת גנבת העין, עשיית עושר היא קצת יותר בעייתית, אולי נדבר עליה בהזדמנות אחרת. שיש מקרים למשל, שלא רשמתי סימן מסחר. יש המון עסקים עכשיו שיש להם מוניטין, ואין להם סימן מסחר. האם הם לא יזכו להגנה? לא. יש מצב, כמו אותו דוגמה של קוקה קולה, שההגנה המסורתית, משהו מפריע לנו פה, נכון? הנה, כולכם התרעמתם. ה-look and feel, התחושה שלנו, למה אותם צבעים אמרתם? למה באמת השיוך הזה, לא רק אותם צבעים, אלא ממש בצורה מקביל, כן? בצורה מקבילה. לוגו, הפונטים. הלוגו והפונטים, אני לא כל כך בטוח. אפילו זה אולי פה כמעט רק הצבעים ובאמת הדמיון לאותן פחיות. אז באמת גנבת העין באה להגיד לנו שלא די בזה שאין הפרה של הדינים המסורתיים, אלא לעתים מספיק שהצרכן, גם דרך אגב הצרכן לא יטעה, היום סודה סטרים היא חברת ענק, היא חברה בנסדק, היא פועלת בכל העולם. הצרכן לא יחשוב שסודה סטרים זה קוקה קולה. אין פה סיכוי אמיתי לטעות. אין סיכוי אמיתי. אבל מה בהחלט יכול להיות? שהצרכן יבוא למדף ויחשוב שיש קשר לקוקה קולה, שיש שיתוף פעולה בין החברות, שיש אישור או רישיון של קוקה קולה לסודה סטרים לעשות שימוש. ואכן הקמפיין הזה ירד מהאוויר בהמלצתנו. אז סכסוכי הקניין הרוחני נקראים הרבה פעמים בספרות ספורט המלכים. אתם תעסקו בזה בכל הקורס, בכל האספקטים, ואז תבינו בסופו של היום למה הם כל כך ארוכים, למה הם כל כך יקרים. עורכי פטנטים למשל נדרשים לסכסוכי פטנטים. עורכי פטנטים יש בישראל רק כ-200. תחשבו, 60,000 עורכי דין, 200 עורכי פטנטים.